היי לכולם, איתכם ולדימיר. בסרטון הזה נראה איך לחבר קודן 560957 עם מצלמה פעמון לאפליקציה טויה. נוודא קודם שהקודן מחובר לחשמל ונפתח אפליקציה טויה. לפני שנתחיל לחבר קודן לאפליקציה, יש לוודא שהטלפון מחובר לווי-פיי. לוחצים על פלוס, Add Device, ורואים שהקודן ישר קפץ לנו בחלון חיפוש. מכניסים סיסמה של וי-פיי ולוחצים על Next. בסיום לוחצים על כפתור Done. עכשיו נראה איך עושים שיתוף עם משתמש נוסף. קודם כל אנחנו צריכים ה-Device הזה להוסיף ל-Home. מה זה אומר? אנחנו באים ל-Home Management, לוחצים על Home, בדיפולט זה My Home, וצריך ליצור בית. בוא ניתן לו שם, נגיד Home, ולוחצים על Save. Done. מעכשיו, אם לוחצים על Home, תפתח אופציה Add Member, וכאן אנחנו מכניסים אימייל של אקאונט טויה, של משתתף שאנחנו רוצים להוסיף אותו לשיתוף. בסיום לוחצים על Save. מה שחשוב לאותו יוזר שעשינו שיתוף, יש שתי אופציות לניהול, Common Member או Admin. אם תבחרו Common Member, אז ליוזר לא תהיה הרשאה לקבל שיחות וידאו. אז אם אתם רוצים לתת גם הרשאה לשיחות וידאו, חשוב לסמן Administrator. המשתמש שעשינו לו שיתוף נכנס לחשבון, Home Management, ורואה Home ששיתפנו, זה בעצם בית, Waiting to Join, לוחץ, ו-Accept. מעכשיו גם ליוזר שני יש גישה לקודן.